את הלחן יהודה בדיחי ואורי ברזילה את המילים, והשיר הזה היה להיט אימים. ושנה לאחר מכן הוזמנתי שוב להופיע בפסטיבל המזרחי. אז אפשר להגיד שהייתי בסי, כי יצאו להיטים אחד אחרי השני, וזכיתי מקום ראשון בשיר שנקרא חג לי, חג לי, חג לי. תן לנו איזה דגימה. מה? תן לנו איזה דגימה ככה. הפזמון, הפזמון של חג לי, חג לי אומר ככה. חג לי, חג לי, חג לי, כל יום בשנה. חג לי וגם טוב ולי בשיר וברינה. אוקיי. בקיצור, בכל חגיגה, בכל יום הולדת, בכל מסיבה, בכל חתונה, השיר הזה היה רץ ונהיה גם כן שלגר ימים. וזהו, ובואו נגיד לך, לאחר מכן... ותגיד לי רגע, לפני שאני, סליחה שאני קוטע אותך, באותה תקופה היית נכון כוכב בפסטיבלי הזמר המזרחי, אבל קיבלו אותך כזמר מזרחי או כזמר פופ, כי היה לך שירים כמו אין בעולם, שהשתפת פעולה עם הברנשים של פיאמנטה וכו', תספר לי על זה. טוב, אז זה חלק שבאיזשהו מקום הוא קצת כואב, ולא מזמן הופעתי בבוקר של זהב של אקום בנמל תל אביב, באנגר 22, עם אחד השירים שהקלטתי בתקופה ההיא, שהוא לא בסגנון מזרחי. וכשהיו מביאים את זה לכל מיני מקומות, בתחנות מסוימות, מה זה תחנות מסוימות, מה היה, היה גלי צהל, רשת א', ב' וג', זה מה שהיה. אז בעיקר בגלי צהל, שהיו מביאים את זה לפלייליסט, והיו זה וזה, נו, וואלה, שיר יפה, מי שר אותו? היו אומרים משה הלל, אז אמרו, לא, משה הלל מזרחי. שמו אותי בצד, מזרחי. למה הייתי בשלושה פסטיבלים מזרחיים? וחבל, כי יש הרבה שירים שנטמעו ועבדו שירים, לא בגלל שאני הקלטתי אותם, שירים מקסימים, כי אני מאוד בררן הייתי. ומתייעץ תמיד עם חברים, עם מה אתה אומר על השיר, מה אתה זה, מה פה ושם וזה, אני לא לוקח סתם שיר. והשירים האלה פשוט הלכו על המדון, ואנחנו בזמנו התחלנו את המלחמה, לא יודע אם לקרוא לזה מלחמה, אלא התחלנו את, ה, את, ה, את, ה, את, ה, את הנושא הזה שנקרא למה לקפח זמרים ששרים בסגנון עדות המזרח. ואז היה שם, אני הייתי שם, אורי שבח היה שם, אביהו מדינה היה שם, בועז שרעבי היה שם, עליזה זיקרי זיכרונה הייתה שם, היינו קבוצה של אומנים שאמרנו ככה, אנחנו מצדעים למדינת ישראל. יש תוכנית שמגישים תוכנית של מוזיקה ישראלית. עכשיו, למה לא משמיעים שירים שהפכו לצון ברזל בציבור? למה לא שמים אותם יחד בתוכנית עם אריק איינשטיין, נגיד עם שלמה ארצי, עם מתי כספי, עם כולם, להיות מעורבבים? ולא הצלחנו. למה תמיד הייתה נישה? יש שעה של מוזיקה מזרחית בגלי צהל, יש שעה של מוזיקה מזרחית ברשת ב'. זה לא הולך. אז בעצם מה שאתה בא לומר לי, שהם התייחסו לעדה שלך ולא למוזיקה שלך. בדיוק. מכיוון שאם אנשים זוכרים, ושיררנו קצת הזיכרון, בשנות ה-70 וגם ה-80, שירים בסגנון מזרחי של עדות המזרח, היו שירים מדהימים, היו מילים נכונות, היה מסר נכון, היה סיפור נכון בשיר, בשירים. לא סתם, סובבי אותה, אגלי אותה, למה ברח לי, למה זה? אני לא יודע, אני לא מהז'אנר הזה. אתה מבין, דברים שיש בהם איכויות, אם אתה מחפש איכויות, אני לא מדבר על הפתחון הזה הגדול שיש בשנים האחרונות במדינה שלנו למוזיקה מזרחית, כי יש פה הרבה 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 תחנות רדיו אזוריות שהן מאוד דומיננטיות בנושא הזה. זה לא שייך. זה שירים של חפלות. זה לא, אתה לא יכול לשיר מול קהל שישיר איתך את הפזמון, או להתכוון לכל מילה של השיר, ולהעביר את המסר שהשיר רוצה להעביר את המסר. זה הייתה מזרחית אחרת לגמרי. זה מה שאני יכול להגיד לך. ואני חושב שזה לא נפתר עד היום. יש, מי שיכנס ליוטיוב ישמע שם דברים, באמת, לא, אני לא משוויץ, אבל באמת שהוא יהיה, הוא ידהם, יגיד, רגע, למה לא שמענו את השירים האלה?
תראו מילה מילה, איזה משפט משפט, איזה כוונה כוונה, איזה עיבוד יפה, איזה ביצוע. אני לא אומר, אין לי הסבר. אין לי הסבר, יש הרבה שירים שנטמעו. יש שיר שהיה יכול להיות, אני חושב, המנון לעלייה לארץ ישראל, לכל ההתיישבות היהודית בארץ ישראל. שיר שנקרא הזמנה, של ישראל שלום ורות חשמן, ששרתי אותו בבוקר של זהב של אקום. שיר מדהים, עם המסר שלו, עם הכל. לא יודע, לא יודע מה להגיד לך, זה חבל, חבל, ממש חבל. אוקיי, ומתי בערך מייעתת להקליט? הייתה איזו תקופה שהרבצת להיטים, ובשלב כלשהו התחלת להוציא פעם ב... כן, התחלתי להוציא פעם בסינגלים. כן. סינגלים. יש לי סיפור על למה לא הוצאתי אלבומים. האלבום הראשון שלי, שהוצאתי עם CBS, הנה, לפניך. אוקיי. את התסרוקת ואת האיפור והעשה, איך קוראים לו? בן לם היה שם אחד? בוותיקים, לא חשוב. את זה הוצאתי אחרי יום כיפור, ויש לי סיפור בשבילך טוב מאוד על מלחמת יום כיפור. נגיע לזה. מה עם השיר הזה? אמרתי ל-CBS, הייתה בחורה בשם קרלה שהייתה אחראית על זה, לדברים האלה. משה, אני צריכה שיר מלחמה. 74, כל הזמרים, הרבה זמרים בפופולריות שלך הוציאו שירי מלחמה. אמרתי לה, אני נחפש את זה, אבל אין לי את זה. היא אומרת לי, משה, לא ישיר מלחמה, התקליט לא יוצא. אמרתי לה, מה? היא אומרת לי, לא יוצא. ואז יאיר מילר פנה אליי. בדיוק השבוע סיפר לי על זה. והוא אומר לי, משה, תשמע, יש לי שיר יפה, הם לא מבצעים אותו מי יודע מה, אני רוצה שאתה תבצע את השיר הזה, ואני אבוא אליך הביתה ואתה תשמע את השיר. עכשיו מתברר שלפני זה הוא היה אצל קרלה מ-CBS, אני לא ידעתי. ואז שהוא בא לי הביתה ושמעתי את השיר, אמרתי, תגיד לי, אתה נורמלי? הוא אומר לי, למה? אמרתי לו, אני איש צנחנים. אני צריך שהחבר'ה שלי ישמעו שאני שר שיר על גולני? על שלושה פשעי דמשק? הוא אומר לי, אבל מוישה, השיר הזה זה, קרלה אמרה לי, בלי שיר מלחמה, לא יוצאו לך את התקליט. אמרתי לה, לא מוציא. לא מוציא, ואז היא רבה איתי ונלחמה איתי וזה וזה, וסיפרתי את זה לאלכס וייס, זכרונו לברכה. הופענו המון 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 במערב התעלה, יחד עם רבקה זוהר ובעלה ביל, שהיה סאונדמן, ואלכס וייס היה הקלידן שם, ואני עם הגיטרה וזה וזה, אמרתי, אני מספר לו, שפכתי. הוא אומר לי, מוישה, מה אכפת לך? תעזוב, אני אעשה לך עיבוד וזה. אמרתי לו, לא, לא מוצא חן בעיניי, אני אשתה, אמרתי, תעזוב אותך מהשטויות האלה. אמרתי לו, אבל אני לא יכול. זה האופי שלי. שכנע, אמר לי, תבוא באולפן, נראה מה אפשר לעשות. באנו לאולפן, היה שם ברחוב טרומפלדור, אולפן ישן כזה קטנצ'יק, ליד בית קברות. אני נכנס לאולפן, פה ושם וזה, קרלה מאחורי הזכוכית, ואני לא יכול לשיר את השיר. לא יוצא לי. ואלס אומר לי, נו, היינו עם נגנים, לייף. אומר לי, לא משה, אמרת לו, לא מסוגל. אז היא אומרת לי, תשיר, תשיר, צעקה עליהם אחורה זה, אמרת לה, תזמי אותי, מה את רוצה מן? לא שר את השיר הזה. קיצור, מינו לאון, רגע, אני אשתיק אותו. מינו לאון, הכנסנו לעצבים, משהו לא נורמלי, ואלכס אומר לי, אילל, אל תעשה טעויות, אל תעשה שטויות. תקליט, אמרת לו, לא מקליט. אז היא אומרת לי, אין תקליט. לא מוציא לך תקליט, לא מוציא לך תקליט, CBS. הכל מוכן חוץ משיר מלחמה. והצבנה אותי, הצבנה אותי, אמר לו, יא פאק, יאללה, בוא נקליט אותו. והייתי עצבים. ובגלל העצבים האלה שקלטתי אותו עם עצבים, אני לא יודע אם נעים להגיד את זה פה בשידור. בצילום. בצילום, זה יצא ביצוע בין, לא ממשיך הלאה. הבנו את הרעיון. משהו יצא ביצוע חבל לך על הזמן.